אם די מזוהה חדר לתחום האווירי שלנו, הוא טס בחוסר יציבות. אולי זה מזלט של גרי פוגו. העלה אותו על הצג. זה דגם עתיק. משהו בעל מנוע אחד. מה יש לו לעשות בחוץ במזג אוויר כזה? לי זה מריח כמו גריפ. מה דעתכם פשוט לפצפץ אותו וזהו? המטוס ירד מתחת לתחום המקם. אולי הוא יתרסק בנחיתה. מקרון, הטייס כנראה מת או חסר הכרה, אבל יתר ביטחון התקרבו אליו בזהירות. הוא עדיין נושם, עזרו לי להפוך אותו. היזהרו, אולי הוא סובל מפגיעות פנימיות. אני לא מאמין, זו אישה. אולי אני רק חולם. בדיקה פיזית כללית מעידה על הלם בדרגה בינונית. מנתוני הזיכרון מתברר שזוהי שילה מדיסון, עיתונאית מכדור הארץ, ביתו של האדם המפורסם הזה, וולטר מדיסון המנוח. לא ידעתי שוולטר מדיסון מת. מדוע לדעתך היא כאן? היא בוודאי שמעה על מעשה הגבורה שלי ורצתה לרעיין אותי. בטח. והיא מתעוררת. אז לפי דעתי אני צריך להיות הראשון מה פתאום? אם היא רוצה לראות מישהו הרי זה אותי. לא בושה תגיע לקבל מבקרים ממין זכר. אם כך חברים, אני מבינה שעליי מוטל התפקיד. להי! מה קרה? אני נלי גיבסון, ואת בבית החולים של בסיס מקרון. המטוס שלך התרסק. את נלי גיבסון? באמת? כן, אבל מאין ידעת את שמי? ובכן, לנו העיתונאים יש מקורות חסויים משלנו. אל תחששי מאיתנו. אבא שלי עשה עליכם תחקיר. וולטר מדיסון התעניין בי? כן, בך ובשאר חברי הצוות. הוא הכין סדרת כתבות עליכם, ואני רוצה ללכת בעקבותיו. אולי לעשות כתבה על מישהו מסוים מכם, אחד הגיבורים שלי, את. מה? איש מעולם לא קרא לי גיבורה? אז הגיע הזמן, נלי. הדבר היחיד שחשוב לי הוא לשמור על האמינות של צוות מקרו, נלי. כן, אדוני. אז אינך מתנגד שאגלה לה את סיפור חיי. בתנאי שלא תגלי חומר חסוי. הוגו בדק את עברה. ואם כי הוא נראה נקי, כדאי לשמור על כללי הזהירות. ניתן לה רשות כניסה? היא תוכל לנוע בחופשיות באזורי הביטחון, אך לא יותר מזה. עוד כנער צעיר הרגשתי בחוש שנועדתי לגדולות. וכפי שידוע לכל, יש כאלה שצריכים לעמול קשה למען ההצלחה, ואחרים כמוני פשוט נולדים איתה. מי אני מנסה לעשות רושם? היא תחשוב שאני בוקש שגעון גדלות. סלח לי, מר קלי, מותר לי להיכנס? מה? אני, כן. תודה, אני מקווה שאינני מפריעה לך. או לא. אם כך אתה גם סופר, אתה מרשה? לא. כפי שידוע, יש כאלה שצריכים לעמול קשה למען ההצלחה, ואחרים כמוני פשוט מולדים איתה. זה מבריק, ממש מרשים. אני מאמינה שיש לך עתיד כסופר. אשמח לעזור לך לפרסם את החומר שלך. מה? לפרסם? את בוודאי מתלוצצת. למה? ואני גם רוצה רעיון אישי איתך. אתה הוא אחד הגיבורים האהודים עליי. אל תנסי למתוח אותי. אתה מוכן? בדיוק בן כמה היית כש... תקשיבי אליי, מותק, עדיין לא קלטתי את כוונותייך. אבל תהיינה אשר תהיינה, לא הצלחת למרוח אותי, הבנת? איזה גבר לעניין. על זה לא אתווכח איתך. אבל... כל המחמאות בעניין הכתיבה שלי הן כמעט מעליבות. אז שתחליטי לדבר לעניין, נוכל לשוחח. עכשיו אני מבקש שתעזבי. שם הדלת. מה? להתראות. אמרתי משהו לא נכון? ג'ייסון? ג'ייסון טמפלר? שלום, אני שילה. אני רואה שאתה לובש חולצה של איגוד הספורט הבינלאומי. אתה מתכוון להשתתף במרוץ המרתון? אתה נמצא בחושך טוב. יש לך מה להגיב על כך? זה רעיון? רק רציתי לשאול. אין תגובה, אני ממהר, אין לי פנאי עכשיו. אני מבינה. ו... 1-2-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 
בחדר המלחמה עם צוות מקרון, בשעה שהם מתכננים בדייקנות את צעדי התקיפה שלהם נגד כוחות הדיכוי. סליחה, אולי תהיה מוכן להתקן אותנו בעניין תוכניותיכם? הסיסמה היא, הכאב יסתלק. מה? אתה לא מתמצץ? עזרת לי בזה למצוא את קלף הניצחון. מה את אומרת? זה לא צודק.
אוי. תלמד להפסיד בכבוד. אני מבינה שעשיתי טעות בכתבה שהקלטתי מכאן, אם כי היה לי בסיס להאמין שהערכה שלי הייתה נכונה. אני מצטער, איש לא ניסה להטעות אותך. אבל החדר הזה... לא אמרנו מילה על חדר מלחמה או על תכנון תקיפה, שילה? לכאן אנחנו באים כדי לפרוג את המתח ולהירגע בהפוגות שבין הקרבות. או, אז מתי אתם מתכננים את הקרב? זו עבודת מחשב. הזמן שלנו יקר מדי לשם כך. אצלנו שולטים שני חוקים, חביבתי. לעולם אין מערבבים עסקים בבילויים. ואין דנים בכל עניין שעלול לפגוע בביטחון בסיס מקון. אם את יכולה להתמודד עם זה, אין בעיות. אם לא, חבל על זמנך, שילה. או, אתם סתם רעים. אני עושה את עבודתי. אז התחילי לעבוד ברצינות ואל תתייחסי אלינו כאל חבורה של טיפשים. מצטערת אם הגישה שלי נראית לכם תמימה, אבל אני רצינית לאחר מה שקרה להוריי. מה כוונתך, שילה? הוריי נרצחו בידי גריפ. אה? נרצחו? מדוע? אבא שלי גילה את הארגון שלו לפני שנה בערך, ועמד לפרסם זאת ולחשוף אותם. אני רוצה לתת לך את זה, שילה. זהו מיקרופילים המתעד פשעים מזעזעים שבוצעו על ידי ארגון שהצלחתי לחשוף את קיומו, והנקרא גריפ. סיפרתי לך על בסיס מקום. אם יקרה לי משהו, הבטיחי לי שהסרט הזה יגיע לידיהם ושכנעי אותם שילה להשתמש בו כדי להביא לידיעת העולם את קיומו של גריפ. להתראות, יקירתי. להתראות, אמא. שמרי על עצמך וזכרי מה שהבטחת לי. אני מבטיחה. שניהם מתו, ולכן באתי לכאן כדי לבקש את עזרתכם. האמינו לי. מצטער, לא השתכנעתי. אה? למה? כן, מייג'ר גלן, בעניין הכתבת הצעירה ייתכן והשנה את המדיניות שלנו. אתה מתכוון להחלטה לא לחשוף את קיום צוות מקרון? כן, אולי הגיע הזמן לצאת לאוויר העולם. בסדר, אבל סלח לי, ברגע זה אנחנו מותקפים. מוכנה, ונוס? אז שלחו בהם גלי חום. תיקונו. בסדר, פיקוד בטא, הראו מה אתם יודעים. את זה עדיין לא ראינו. שאוריון מנסה להפתיע אותנו בחידושים, ונתגבר גם עליו. כל הכבוד, יותר לא נראה אותו, ועכשיו נחזור מיד לבסיס. תחקיר בטא מאשר את גרסת מדיסון. אני מבקש דיווח על פעילותה אחרי התאונה. הם מתייחסים אליה כאילו הייתה לפחות פושעת. מותר לי להיכנס, גברת מדיסון? כן, כמובן. אתה בוודאי חבר החמישי בצוות, נכון? כן, אני דני. ורק רציתי סתם לומר שלום ולהתנצל על התנהגותם חסרת הנימוס של החברים שלי. ורציתי גם לומר שבניגוד להם, אני חושב שאת בחורה לעניין. אתה מתכוון ברצינות? טוב, אם זה כך... מה דעתך לתת לי רעיון קצר, דני? לא, בלי רעיונות בבקשה. אני לא מוכן להתראיין. סליחה, גברת מדיסון. צריך לחשוב על שיטה אחרת. ולבסוף, אלה שכירי החרב של גריפ במאבק בעמק הדלטה. סוף מיקרופילים, סוף הדוח. אז מה אנחנו יודעים מהרעים? זה לא מספיק. נכון. והגיע הזמן שכולם ידעו. נכון מאוד, זה לטובתם. הרי גריפ מעורר מלחמות מקומיות. אבל בהזדמנות זו נחשוף את עצמנו. לפי דעתי הגיע הזמן לעשות זאת. וכאן מתחיל תפקידי. באמצעותי ידעו האנשים שהם לא בודדים, ושקבוצת גיבורים כמוכם לוחמת לצידם. מה דעתך על זה? כלי מכוער למדי. אבל הוא מצויד במכשירי הטעיה, וגריפ לא יוכל לאתר את מקום הימצאך. ניכנס?
כשתרצי ליצור קשר, אותתי לנו על ידי לחיצת כפתור על המקלדת. כשנהיה מוכנים לשידור וידאו, אני אזמין אותך לומר את דברי הפתיחה. תני לי לחשוב. אני מקווה שאוכל לעמוד בזה. מוגש בשידור חי מחלל החיצון. היי, לא רע לגבי חובב. כאן שילה מדיסון מבקשת מכל הרשתות רשות לפריצת חירום. אני חוזרת, כאן שילה מדיסון מבקשת להעביר חדשות דחופות בשידור מיוחד. אם אתם קולטים את האות שלי, אנא אשרו. כאן שילה מדיסון... הם יבחרו לדעת שאנחנו שולטים במערכות הקליטה. והתשובה שהם יקבלו תהיה כמה טילים שלנו. זה מה שמגיע להם. סקוט, טילים מתקרבים בשעה 6. המשיכו לשדר, אבל נסה להתחמק מהם. אתם קולטים אותי? ענו לי, ענו לי, מצב חירום, ענו לי. אני לא מבינה, מדוע אני לא מקבלת אישור לשידור? זה מצב חירום, ענו לי. המשיכי לנסות, אני אנסה להתחמק מהם. לצערי, המטוס הזה לא מהיר את היום. הם מתקרבים אלינו. בשום אופן לא נצליח להתחמק מהם. נקווה שדוקטור שרן שלח לנו עזרה. בבקשה, דוקטור, שלח את מקסטאר. מה אני עושה כאן למעלה? את נהדרת, נלי. זה חדש בשבילך? ואיך השדרית שלנו מסתדרת במרומים? לא רע. בכל אופן לא יותר גרוע מאשר אני. בניתי את הלוויין הזה כדי ליצור קשר עם חובבי רדיו ברחבי העולם, ובאמצעותם התברר לי שגריפ השתלט על כל תחנות השידור. אתה מסוגל להעביר שידור וידאו? בתנאי שעשה שינוי מסוים. היי, שילה. דני עושה משהו שיאפשר לך שידור וידאו ישיר. ואני מאמין בהחלט שהוא יצליח. נדמה לי שזה הפתרון, ג'ייסון. מה העניינים? מסורות טובות? המשימה הוא שלמה, אנחנו חוזרים לבסיס. כל הכבוד, נצטרף עליכם מיד. צוות מקרון, כאן הבסיס, הלוויין מוכן? חיובי, דוקטור שרן. יפה. נלי, את וטמפלר תיתנו להם חיפוי, אני אפקח על הפעולה, עבור. אתם ממש אשפי תקשורת. תודה, אבל התהילה מגיעה לו, הוא הגיבור. אני בטוח שלא האמנתם שהצליח. היא כל עולה הופעת הבכורה שלכם בטלוויזיה. אני כל כך מתרגשת. אל תדאגי, שילה, כולנו מחזיקים לך אצבעות. יהיה בסדר. כן, נצפה בכם. ובכן, לעבודה. מצלמות הטלוויזיה נמצאות שם, ואני אקדים כמה מילות פתיחה בתוספת הפתעה קטנה. האם הלוויין הזה יפעל כראוי, דוקטור? כן. כיוונתי את המשדר ועשיתי את כל ההכנות. מיד נראה את התוצאות. בסדר? הכל מוכן. זה יישמע מוזר בתחילה, ברצוני להביע התנצלות בפני שילה מדיסון מפני שפיקפקתי ביושרה. ובכן, אני מצטער על כך ומקווה שאתם לא תעשו אותה טעות. הדיווח שהיא תעביר עליכם עכשיו הוא נכון ובעל חשיבות לכל אחד. להיט! כאן שילה מדיסון המשדרת עליכם. כולכם הכרתם את אבי המנוח וולטר מדיסון והאמנתם בו. הוא נהרג כתוצאה ישירה מגילוי המידע שאני מביאה עכשיו לידיעתכם. כאנשים חופשיים, זכותכם לדעת על המתרחש. כוח זר ובעל כוונות זדוניות פלש לארצנו שמו... הם בכל זאת הצליחו לשדר באמצעות לוויין. היינו צריכים לחסל אותה. עדיין לא מאוחר. התקיפו את מטוס השידור שלהם. היי, נדמה לי שיש לנו אורחים. זה היה צפוי, חפו עלינו. לצידנו עומדים במערכה אנשי מקרון, צוות של גברים ונשים צעירים עשויים ללא חת. You're qualified to fulfill your needs. You think you're pulling over on me? Well, honey, baby, just wait and see. And we sing, oh, oh, Sheila, let me love you till the morning comes.
Let me love you till the morning comes. I'll see you what you know. I want to be the only one. I'll see you what. Let me love you till the morning comes. זהו ארגון שמטרתו להרוס את התרבות ואת החברה האנושית. עד היום הם הצליחו להשליט טרור בכדור הארץ ופגעו במהלך החיים התקין של בני האדם, בני כל האומות והדתות, מכל מין, גיל וצבע. אסור להיכנע להם, אסור שהם יראו אותנו חלשים ומפורדים. עלינו להיאבק באויב בכוחות משותפים, ובעזרת צוות מקרון נוכל להדוף אותם ולנצח. ההחלטה, גבירותיי ורבותיי, היא בידיכם. כוכב טלוויזיה אחד לחברו, ברצוני לומר לך שאני גאה במה שעשית. אתה מתכוון לכך? כן. בהתחשב בעובדה שדני החליף את סקוט, אני מוכרחה לומר שעשינו עבודה טובה. כן, מה חשב? שאני לא אעמוד במשימה? עדיין לא חלפה הסכנה. יש עוד בעיה אחת שעלה לטפל בה. מאוחר מדי, דני, מכל מקום הוא כבר סיים את תפקידו. הלוויין חוסל. אבל קצת באיחור למרבה הצער. הוא מתכוון לומר שהם ביצעו את השידור, גולם, אתה לא תופס? עשיתי את המותר. אל תהיו מודאגים יותר מדי. ליצורי האנוש יש זיכרון קצר, בקרוב הם ישכחו. אבל אני לא. ברכותיי, דוקטור, השידור עבר יפה. אני מקווה שתהיה לו השפעה חיובית על מאבקנו. לפלש יש הסתייגויות. זה היה חסר אחריות. לא זו הייתה הכוונה. סלח לי, ידידנו מהחלל החיצון, אנחנו חוזרים לפיקוד בטא. בהחלט, מייג'ר. לא נפגענו מהביקורת. בלא עזרת מקסטר, לא היינו מצליחים לעולם. העונג היה שלנו. ודני וסקוט, פעולתכם מוכיחה שעבודה משותפת בצוות יכולה להשפיע, ובני אדם יכולים לקבוע את עתידם ולא להיכנע. לאחר השידור שלך, כולם קלטו את המסר. ללא ספק, ואני רוצה שתדעי שההתנצלות שלי הייתה כנה. צוות מקרון, דוקטור שרן קורא לכם. ופירוש הדבר שהגיע הזמן להיפרד מאלמה מדיסון. חבל מאוד. אני מקווה שנתראה בקרוב, שילה. כן, להתראות, וכל להתראות, טוב. להתראות, גברת מדיסון. להתראות ותודה. בוודאי עוד ניפגש. כן, אני מקווה. לפי הידיעות שבידינו, שידור הלוויין התקבל יפה מאוד, ולמרבה השמחה הוא לא גרם בהלה שממנה חששתי. כן, אלמה מדיסון היא משהו מיוחד. באמת? התרשמת מדבריה המשכנעים או מאישיותה הכובשת? בלי קינה בבקשה. מבחינתי, את הנערה הנפלאה ביותר בעולם, נלי. נחמד מצדך. חבל שרק אתה חושב כך. באמת? אז למה את מעדיפה את ג'ייסון? אל תדבר שטויות, סקוט. אני מחבבת את שניכם, אבל רק סקוט נותן לי מחמאות. או, בסדר, לדעתי את יפה, אפילו יפה מאוד. את מרוצה? יותר מכל, אני מקנה בנלי על המזל שיש לה לשתף פעולה עם שני הבחורים הנפלאים האלה. נראה שהם מתכוננים לצאת לפעולה חדשה. הייתי רוצה להיות איתם. אבל מצד שני, אני יודעת שיש לי עבודה חשובה כאן. מעניין לאן הם פונים. בכל אופן טוב לדעת שהם קיימים. עכשיו יקרונו לטלמעתק. כאן שילה מדיסון משדרת עליכם. בסיס מקרון מתרחק ועובר למימד אחר כדי להופיע שוב במקום אחר ובזמן אחר. משימתו נותרה אחת, להגן על כדור הארץ מפני כוחות הרשע של גריפ. אבל הפעם קרה משהו חדש. לעולם הם לא יהיו בודדים במערכה. בני האדם מכל ארצות תבל עומדים מאוחדים מאחוריהם.